גמרא, מסכת ברכות. הגמרא אומרת, יש מקבילות בין האדם לבין הבורא. הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף הנשמה אינה רואה ואינה נראית. הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולמי עולמים, אף הנשמה קיימת ולעולמי עולמים. הקדוש ברוך הוא רואה מסוף העולם ועד סופו, נשמה רואה מסוף העולם ועד סופו. וכן על זה הדרך, ידידי, אתה, יש בך בחינת אלוקות. שמעת? זאת אומרת שאתה לא יכול לבוא ולהקטין את עצמך, להגיד, מי אני? מה אני? לא, ידידי. זו לא ענווה, זו שטות. מי חושב שהוא כלום? זה לא אומר שהוא חכם, זה אומר שהוא טיפש. כך אומר התנא באבות. אם אני הייתי אומר, יכלתם לזרוק עליי עגבניות. אבל העגבניות יקרות היום לא כדאי לכם. אז אני אומר לכם שתבדקו בפרקי אבות מה כתוב, איזה הוא חכם המכיר את מקומו. זאת אומרת שמי שמכיר את מקומו יודע מי הוא, הוא חכם. מי שלא מכיר את מקומו, מה זה? טיפש. איך אומר, מכלל אין את השומע, לא בכלל את השומע, נכון? איזה הוא חכם המכיר את מקומו? מי שמכיר מי הוא, סימן שהוא חכם. מי שלא מכיר מי הוא, מה הוא? טיפש. אז אדם צריך לדעת מי הוא. אתה אמור לדעת את הכוחות שיש בך. אתה אמור לדעת מי אבותיך ואבות אבותיך, שאתה בן לאברהם, יצחק וליעקב, בן נסיכים. בן מלכי קדם, בן אנשים גדולים, בן לאומה גדולה, בן למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר. בני, כה אמר השם, בני בכורי ישראל. נקודה. פרשת שבוע שלנו. ורעולם אומר לפרעה, אם אתה לא משלח את בני, הנה אנוכי הורג את בנך בכורך כבר בסבל למכת בכורות. אתה מתעסק עם הבן הבכור שלי? אין בעיה, אני מגיע למכת בכורות, ופה מסור לו כבר המכה האחרונה שאני חסל אותו. זאת אומרת, רבותיי, צריכים לדעת קודם כל מי אנחנו. מעלת העובד, מי אני, מי הבורא, כמה הוא גדול, וכמה לי נאה ויאה וראוי לעבוד למי שמה בעולם באשר הוא מלכי, אבי, וכן על זה הדרך.